Ping pong, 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 ping pong. Ping pong, ping pong. Ping pong, ping pong, ping. Ping pong, ping pong. Ping pong, ping. הלך הכדור. הוא היה כל כך צעיר. מיקי מאוס. פינג פונג, פינג פונג. עכשיו נפלה... הצטרפו למהפכה! תעזרו לנו להפוך סרטון בשם הסרטון עם הכי הרבה צפיות לסרטון עם הכי הרבה צפיות. צפו ושתפו! כנסו פה לסרטון שמופיע על גבי המסך ותצפו בו עד הסוף ואז תשתפו! יאה!